חשיבה על אנשים בקבוצות היא ההפך מחשיבה מוסרית. חשיבה מוסרית זה שאדם נשפט על פי מעשיו. החשיבה הזאת בקבוצות אפשר לראות אותה מהקומוניסטים, והיה קומוניסט הונגרי נודע לשמצה שאמר בגלוי, אנחנו במשפטים שלנו נגד אויבי המהפכה, אנחנו לא שואלים מה הם עשו, אנחנו שואלים איזה מעמד הם, וזה כל מה שצריך לדעת לפני שמוציאים בן אדם להורג. בורגני, אורה, הורגים אותו. הדברים האלה הם לא תיאוריה, הם יושמו, פול פוט הרג שליש מהעם שלו, כי הם המעמד הלא נכון. אז החשיבה הזאת בקבוצות היא הרת אסון, והרעיון שהוא בסוף כל התהליך מתנקז אליו, החלש תמיד צודק, זה לא מפה טובה להתמצאות בעולם.